אנחנו נמצאים במועדון האוזן בר בתל אביב. יותר מ100 אנשים הצטופפו כאן לכבוד אירוע השקה של אתר האינטרנט החדש של צו פיוס, במסגרתו ינסו מיטב אנשי התקשורת לענות על שאלות מטרידות לגבי חלקה של התקשורת במחול השדים של הגזענות. האם התקשורת היא מראה של החברה, או שאולי יש לה תפקיד כמובילה של מגמות חברתיות? בואו נראה. מה אתה מקווה שיצא בעצם מהערב הזה? אני מקווה שיהיה ברור טוב. יותר מזה, אני לא חושב שנפתור איזושהי בעיה כאן, אבל שאולי נשים את האצבע על בעיות יותר מהותיות בתקשורת כמשקפת החברה הישראלית, ואולי גם קצת לשבור כמה, אתה יודע, או לנעוץ כמה סיכות בכמה פרות קדושות. התקשורת היא מאוד מאוד פלורליסטית, מאוד מאוד פתוחה ומגוונת, הרבה יותר מפעם, אבל המעניין הוא שהיא עדיין תתפס, ולעולם כנראה תתפס כשמאלנית. אני חולק על יעל שהתקשורת פלורליסטית, אני מוכרח לומר. בקרב עובדי כל ישראל, ששם אני משדר רוב זמני, אין אף כתב ערבי שמסקר יהודים. יש כתב ערבי שמסקר את הערבים בערבית, אבל כתב ערבי שיסקר יהודים אין. אין גם כתב ממוצא אתיופי. למה חשוב לך להשתתף בפאנל היום בערב? משני פנים. קודם כל כמיעוט, ובמקביל כאיש תקשורת. אתה חושב שמפאנל כזה יכול לצאת באמת משהו, אם משהו יכול לזוז? קודם כל יכולה להיות הקשבה והכרה בלתי אמצעית. ההתרשמות שלי שהתקשורת הישראלית היא לא גזענית. אני חושב שגם פה השתמשנו ועשינו אינפלציה במילה גזענית. אני חושב שהרבה פעמים התקשורת הישראלית היא שטחית, היא טיפשית ועצלנית. בכל מה שקשור בשיח על גזענות היום בתקשורת, אני חושבת שקורה משהו טוב. מפני שהגזענות הייתה שם תמיד. האווירה היא במידה רבה מאוד שמעלה, חושפת הרבה מאוד ביטויים גזעניים. אני חושבת שהתקשורת חושפת אותם. אני חושבת שהתקשורת אפילו לא מתקרבת כדי להציף את הממדים האמיתיים של הגזענות שקיימים בחברה שלנו. הרייטינג הוא תירוץ לשמור על שיח מאוד מונוליטי ומאוד מאוד חנפני, ובדרך התקשורת שותפה למות השיח הציבורי. אנחנו כבר לא באמת מסוגלים לדבר מרוב פחד, ואם יש משהו מפחיד בגזענות זה הפחד מגזענות. התקשורת לא מנהלת את הדיון על המאבק הלאומי, בגלל שאומרת זה גזענות בכלל להעלות את הדיון הזה. כלומר סותמת את המאבק מראש. היא סותמת את המאבק. שמת חותמת גזענית. היא לא תעשה דיון מה עושים עם זה שאנשים ברחוב מסוים מרגישים שהרוב ברחוב מתחיל לאיים עליהם מכל מיני סיבות. היא לא תנהל על זה דיון על הנושא של רכישה אידיאולוגית של בתים. זה יכול להיות משני הצדדים, של יהודים במקום ערבי או של ערבים במקום יהודי על רקע לאומי, כי ישר היא תכניס את המילה גזענות וכולם יקבלו שיתוק. אבל מה אפשר לעשות כדי שיהיה יותר טוב? כל אחד שיתחיל בביתו, ואנחנו קודם כל גרים בתוכנו, בתוך עצמו, ויכיר בגזענות שבו, וילמד איך לפרק אותה. כרגע התקשורת בישראל היא מראה של החברה? או שהיא יותר, בואי נגיד, היא מובילה איזה שהם שינויים? אני חושבת שלהגיד שהיא מראה זה לא להכיר בכוחה. יש לה כוח, וגם אם הכוח שלה משתף פעולה עם מגמות בציבור, זה לא משנה. אני אמר לך יותר מזה, גם פסיביות היא אקטיביות. כל פאנל כזה, כשנשמעות בו דעות שונות בנושא כל כך טעון ורגיש, שמעסיק אותנו כל כך, לא יכול שלא ישפיע. זה לא בזבוז זמן. לא העברנו כאן איזה ערב חברתי נעים. באנו כדי לשמוע, להקשיב, להשמיע, לקלוט ולהפנים. אני חושב שהמטרה הזאת הושגה.